הלכנו לוועידת ה-CBL של אימי ודאגנו לתעד לכם הכל. אז מה היה לנו? היו לנו הרצאות מעולות מלאות ריז, מרינתי ברוכים לוין ונועה מנלה שפתחו לנו את הצ'קרות של המוח. התחלקנו לקבוצות ופיצחנו אתגרים בעולם הלמידה. אמרו לנו לשבת עם זרים, אבל אנחנו סוכנות כאוסדר עם חרדה חברתית, אז נשארנו יחד בשושו. דיברנו על שינוי תפיסה בארגונים, על התפקיד של מפתחי למידה בעידן ה-AI, וכתבנו את הרעיונות שלנו עם מתי חדי קרן על מפת חשיבה מושלמת שאירה מירי קרסין. אפילו היה מיצג של העבודות שלנו כמו טקס סיום גן חובה, התרגשנו מאוד. אחרי זה עשינו מיפוי בתלת מימד, אל תשאלו, הייתם צריכים להיות שם כדי להבין. בין לבין פטפטנו עם אנשים מגניבים בדוכן שלנו ודאגנו לבדר את כולם עם עמדת צילום והדפסת תמונות ב-AI. איזה יפים אנחנו. וכמובן, כמו שאנחנו אוהבים, היה מלא אוכל. בשורה התחתונה היה סופר מעניין ובאמת מעורר השראה, וכולנו למדנו שבא לנו לפרוץ קצת את הגבולות של עצמנו, להיות אמיצים, לא לפחד לטעות, ולהתחיל לשנות את המיינדסט בעולם למשהו שאנחנו כבר יודעים. למידה זה פשוט כיף. ותזכרו, תהיו מים חברים.